שלום, אני דוקטור מוטי לוי. נשים רבות שואלות אותי איך מטפלים בכאבי מחזור. דיקור סיני יעיל מאוד לטיפול בכאבי מחזור ובכאבים אחרים, כך מראים שוב ושוב מחקרים הנעשים בתחום הטיפול בכאב. כבר בשנת 1997 הכיר ה-NIH, משרד הבריאות האמריקני, בדיקור סיני כטיפול יעיל. איך דיקור סיני משפיע? מחקרים מגלים כי הדיקור גורם לשחרור אנדורפינים המסייעים לגוף לשכך כאבים ותורם לאיזון הורמונלי. ניסיון של מאות אלפי טיפולים בכללית רפואה משלימה מראה כי הטיפול יעיל למניעת כאבי מחזור ולהסדרת מחזור לא סדיר. מחקר שנעשה בגרמניה על 40 אלף סובלים מכאבים שונים מצא שיפור אצל מעל 89% מהמטופלים בדיקור. כיום נפוץ הדיקור הסיני במרכזים רפואיים מערביים, בעיקר בתחום רפואת הכאב. מרפאות כללית רפואה משלימה מובילות את הדיקור הסיני בישראל, ומאות אלפי מבוטחי כללית נעזרים בו כטיפול יעיל בכאבים. עכשיו בכללית רפואה משלימה, טיפול היכרות והתנסות בדיקור סיני רק ב-60 שקלים. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה.